אנחנו עוברים לריקוד ילדים. השיר במקור של יוסי בנאי, הביצוע של משתתפי הפסטיגל 2003. ריקוד מתאים לבתי ספר, כיתות ד'-ה', ריקוד שורות. חלק ראשון, מתחילים ברגל ימין לאחור. 1, 2, 3 נקודה, חוזרים מקום 3, 4. סיכולים מצד לצד ברגל ימין. 1, 2, 3, 4. עכשיו פונים, ממשיכים ופונים דרך כתף שמאל בשתי ספירות נוספות, ואנחנו עומדים עם הגב ומתחילים את הכל מההתחלה לאחור בימין. ו-1, 2, 3 נקודה, קדימה 2 סיכולים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. חזרנו לחזית ואנחנו ממשיכים עם החלק הבא לצד ימין הצידה. 1, 2, 3 לסגור, שמאל 2, 3 לסגור, רגל ימין לפנים, קדימה פני שמאלה ולסגור, וחוזר שנית, קדימה חזור ולסגור. ומכאן אנחנו עוברים לפזמון לצד ימין. חילוף לימין, סיכול בשמאל, סיבוב 2, 3, 4. רגל ימין לפנים, 1 ו-2 ו-3, 4, 5 ו-6 ו-7 ו-8. חוזר פעם שנייה כל הפזמון. 1, 2, 3, 4, סיבוב 2, 3, 4, קדימה 2, 3, 4, 5, 6, 7, ובסוף המשפט הזה בפעם השנייה אנחנו מוסיפים שתי מחיאות כפיים, ומכאן מתחילים את הכל מההתחלה. רוקדים את הריקוד שוב, ובסיום הריקוד, הסיום, אנחנו נעשה רק את הסיום. הסיום הוא בעצם זה להתחלת הריקוד, זה הולך כך, אחורה 2, 3, 4, חוזרים סיכולים מצד לצד, פונים, ושוב, אחורה 2, 3 נקודה, חוזרים ומכאן פונים דרך כתף ימין בקפיצה, ואפשר להוסיף ידיים ומה שרוצים לסיום הריקוד. נרקוד את זה עם המוזיקה, מדינה אחת. אחת עגולה, עם אחד חכם מלא סגולה, כאב ראש אחד ושלוש גלולות, ושישה ימים ושבעה לילות. אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ, אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ. עלייה גדולה מאלפיים שנות גולה, שתי חופשות שנתיות ואחת רגילה, יום של ניצחון, יום של מפלה, רגע ביטחון, 30 ימי מחלה, בלדור בגליל וקונצ'רטו לחליל, וחצי תרי שר אלופים במיל,